עוד ניסיון. וואו. זה בין 50 ל-25. יואו. הורדת אותו. אני ילד. אני ילד כל הזמן, אני ילד. אני קודם כל ילד. וזה בעצם מה שמחיה אותי. ברוכים הבאים לממלכה. שמי בני ירוחם, ואני אספן צעצועים, כ-30 שנה. יש פה את האקדחי קפצונים, אם אתם זוכרים, בפורים. זה ברביות, כן? אי אפשר לפספס. אנחנו, היה גם תקופה של ברביות. עדיין יש. עדיין, עדיין, בטח. זה הליצן בעצם שהתחיל את כל הסיפור. מצאתי צעצוע ששוק הפשפשים זרוק, ממנו בעצם התחלתי לאסוף צעצועי פח. הוא עושה סלטות על האף כזה, מסתובב. זה התחיל את הכל? כן. וואה, אני התאהבתי בו, תראי איזה יפה הוא. צעצועים אפשר להגיד הם מכל העולם, מכל מיני תקופות. זה מעץ, פלסטיק, פח, ברזל. אלה חלק מהאוסף של משחקי קופסה. ניסיתי לשמר את ההיסטוריה של הצעצועים גם בארץ. יש בובות של מאייר, של מכוניות גמדה, שעשו בכפר הנשיא. כמה ריתים מדובר? אלפים. אני לא רוצה להגיד עשרות אלפים, אני אומר אלפים. אני... אבל זה... שמח. כן, זה המון. אספתי ג'אנק ושיפצתי ויצרתי מג'אנק דברים. זה עושר גדול, כי מישהו זרק את זה, וזה כאילו הלך עוד רגע ונכחד, ואני הצלתי את הדבר, את הצעצוע. אפשר למצוא מציאות יפות בזבל, אה? כן. כמה תעשה לי את זה? הכי טוב שאני אעשה, 1,800 שקל. 1,800? כן. זה המחיר הכי טוב? עלה לי מאוד קרוב לזה. זה לך, אני אומר לך לך, אם לא, זה 3-4 שקל. אתה לא יכול למכור לי באותו מחיר שקנית? תשמע, צריך להחזיק את המחור. היו אנשים שבאו וראו איזה צעצוע, ואמרו, תן לי מחיר, אני קונה? כן. מכרת? לא. גם היום, מישהו התקשר אליי, והוא ראה פה סוס בתערוכה, והוא מוכן לשלם 4,000 יורו. למה שאני אתן לו? זה סוס שהיה בגן ילדים. ילדים היו יושבים עליו ככה, והיה תלוי, זה היה מסתובב כמו לדנדה כזאת. מאמין שיש להם נשמה לצעצועים? אני מאמין שהאנרגיות שאנשים שיחקו ונמצאים, הצעצועים, כן. היה לי מקרה שהייתה איזו מתקשרת שהגיעה למחסן שלי עם המלא צעצועים, ואומרת לי, אתה לא מאמין שכמה משחקים פה עם הצעצועים. תראה איזה ערכה של ילד, של נגרות, ערכה מדהימה. קניתי אותה בשוק, בדיזינגוף. באמת פריט נדיר. זה ככה. והאלופים היו עושים כפול כזה, אתה. איך אפשר להחזיר ילדים לשחק במשחקים שהם לא רק מסכים? זו תחרות קשה. זו תחרות קשה. אנשים נדבקים לטלפון ולמחשב. להוציא אותם היום החוצה זה משימה. אבל אני מאמין שזה אפשרי. וואו! לראות את זה מוצג, ושאנשים נהנים מזה. בשבילי זה ההנאה הגדולה. אני נהנה לראות אנשים נהנים. מעיף אותי. יש פה את סיימון, אתה יודע מה זה סיימון? זה האורות והאטומיה, זה הרכב הזה שהיית נוסע ככה. איזה עוד צעצוע אתה מרגיש שחסר לך בחיים? להשלים את האוסף? אני לא חושב ש... חסר לי משהו להשלים תמונה. התמונה כבר אצלי מושלמת.